ערב טוב, שלום רב. גם היום אנחנו מתחילים בחזרה אחורה בזמן, והפעם עד למאי 1977 ולאסון הנ"ד, אחד האסונות הגדולים בתולדות צה"ל. 54 חיילי צה"ל נהרגו בהתרסקות מסוק בבקעת הירדן. פלוגה שלמה, מ"פ, החיילים, הקשר הפלוגתי, החובש הפלוגתי, המ"כים, כולם נעלמו. כן, פשוט נמחק מהסדק הכוחות של הצנחנים, של חטיבה 35, נמחקה פלוגה, היא לא קיימת יותר. 10 במאי 1977, פלוגה ד' מגדוד 890 מתארגנת לעלייה למסוק יסעור לקראת תרגיל חטיבה של הצנחנים. הצנחנים שעולים למסוק אינם יודעים דבר על המרוץ המטורף לתיקון התקלות והחריגות שלפני הטיסה. הם חולמים כבר להגיע לקורס מקים לאחר התרגיל. כ-25 תקלות וחריגות מנהלים נרשמו בדוח החקירות שלאחר האסון. הוראות היצרן של המסוק הזה מתירות לשאת בו 37 אנשים, כולל הטייס. והם המשיכו לעלות למסוק. 40, 45, 50, 57, 58. 48 צנחנים, 10 אנשי צוות. הטייס דורש להוריד 4 צנחנים ונותרו 54 על המסוק. הפיקוד מאיץ בטייס להמריא, התרגיל החל. חייל שבתקופה היא הלך בלי קומטר, נכנס לשבעה ימים מחבוש. מישהו שהיה אחראי על 54 חבר'ה שנהרגו, ננזף. הדוח, קיבלנו אותו 25 שנה אחרי האסון. היה להם עניין להשקיע את זה. היום תעבור תשאל, לא יודע אם מישהו מכיר את הסיפור הזה בכלל. אין גיבורים שם. אין מעשה גבורה, אין מבצעים הירואיים שם. זה מסוק שעלה עם 54 מחזור מאי 76, נפל, התפוצץ, והם הלכו. אז מה יש להזכיר? הם כבשו איזה גבעה, הם, יש שם הצלשים. מחר בבוקר יתקיים טקס זיכרון במלאת 45 שנים לאסון בבקעת הירדן. יהי זכרם ברוך. הערב בתוכנית במעבר חד, אין כאבי בטן למקרי אונס, נשים מוכות או חיילים. שוב מדלפות מסיעת הליכוד, הפעם מירי רגב נתפסה. למה זה קורה דווקא בליכוד ומה חושבים על זה חברי הכנסת של המפלגה? מיד, הקלטות נוספות מתוך הסיעה שתביא לנו יערה שפירה. וגם 5 ימים לפני יום ירושלים ומצעד הדגלים ו-55 שנים לשחרור העיר ולמלחמת ששת הימים, ננסה להבין האם חזון שתי המדינות עדיין מעשי, או שאנחנו בוודאות בדרך למדינה דו-לאומית. תת אלוף במילואים אודי דקל, שהיה ראש צוות המסע ומתן מול הפלסטינים, יהיה איתנו. וגם, האם ידעתם שהייתה מחלקה דתית בפלמ"ח? אנשיה הקימו את ביריה בגליל, ואחד מלוחמיה נפל עם שיירת הל"ה. על המחלקה הצבאית הראשונה שחלמה לשלב בין תורה ללחימה, נדבר מיד. עצם העניין, מתחילים. אנחנו פותחים במעצר מבוקש, הוא חשוד במעורבות במותו של לוחם הימ"מ רב נגד נועם רז, זכרו לברכה, כתבנו הצבאי איתי בלומנטל, שלום. שלום ליאת. נכון, הבוקר כוחות גדולים של צה"ל, לוחמי דובדבן, סיירת גולני וגם משמר הגבול נכנסים לאותו ואדי בורקין, סמוך למחנה הפליטים בג'נין, ושם הם עוצרים מבוקש. מוחמד אטובאסי, קצין בביטחון המסכל הפלסטיני, פעיל בג'יהאד האיסלאמי, הוא נעצר לאחר קרב יריות עם חמושים פלסטינים. הדבר הזה קורה בכל פעם שכוחות הביטחון נכנסים לאזור מחנה הפליטים בג'נין בתקופה האחרונה. אותו מבוקש נעצר, עושים חיפוש בביתו, שם מוצאים גם שני נשקי M16. הרובים הללו נלקחו יחד עם אותו מבוקש לחקירה של השב"כ. והדבר המעניין בכל האירוע הזה זה שנבדק חשד שהוא היה בין אותם חמושים פלסטינים שביצעו את הירי בלוחם הימ"מ רב נגד נועם רז לפני שבועיים באותו אזור בערך במחנה הפליטים בג'נין. מה שיעשו עכשיו, יעשו בדיקה בליסטית של שני הרובים וינסו להבין האם הוא אחד מבין היורים. ונגיד, בשבועות האחרונים בצה"ל מזהים שרוב הטרור בגל האחרון מגיע מאזור מחנה הפליטים בג'נין.
יש פעילות באזור ג'נין, בצפון השומרון, והפעילויות האלה, מעצר של מבוקשים שחשודים בטרור, הפעילות הזאת צפויה להימשך גם בשבועות הקרובים. תודה רבה, איתי. טוב, אנחנו עוד פעם במעבר חד מאוד, שלום יערה שפירה. שלום, שלום. אין רגע שקט בליכוד, אה? תרתי משמע. מדברים גם שלא צריך. כן. נכון. זה יכול להיות מאוד, גם לדעת יושב ראש הליכוד, בהקלטות ששידרנו אותו אתמול, הוא נוזף בהם בדיוק על זה, אז למה הם מדברים מסרים מבולבלים בפני כלי התקשורת? אבל את יודעת מה? בואי נזכיר את הפרקים הקודמים. הקלטות שפורסמו בשלושה ערוצים, כן, מבין שלושה, זאת אומרת, ישיבת סיעה שלמעשה כולם מקליטים אותה, ומשודרת בכל מהדורות החדשות, ואחת ההקלטות האלה של חברת הכנסת מירי רגב, בואי נשמע אותה, מסבכת מאוד את הליכוד, הנה. החלטנו שאנחנו אופוזיציה לוחמת, ואנחנו רוצים דוד הממשלה הזאת, אז אין כאבי בטן עם מקרה אונס, ואין כאבי בטן עם נשים ומוגות, ואין כאבי בטן עם חיילים, פשוט יש לה בטן חזקה. יכול להיות. לא, היא מסבירה שהיא התכוונה לומר שאם ההחלטה הנחושה של הליכוד היא שבכל מקרה צריך להתנגד לחקיקה ממשלתית, אז זה לא חשוב על מה החקיקה הממשלתית, כי צריך להתנגד כעיקרון. רק נזכיר שזה נאמר כמובן לפני ההצבעה על ממדים ללימודים, כן. נכון, החוק שעבר הלילה, ואם תרצי נדבר על איך עבר אחרי תלאות וכיפופי ידיים ארוכים בכנסת, וזו הייתה עמדתה שצריך להתנגד לחוק בתחילה, לפני הפשרה שהציע גנץ, בסופו של דבר הליכוד התרצה. נשים את זה רגע בצד לצורך הדיון שלנו. היא ספגה נזק, כמובן, כבד על הדברים האלה. היא לא היחידה, אבל נדמה לי שהיא בראש סופגי הנזק על ההקלטות האלה ששודרו מישיבת הסיעה. כתבנו עקיבא וייס שאל אותה על זה היום, וכך היא משיבה. אין לי על מה להתנצל. מי שצריך להתנצל זה מי שבעצם מתוך ישיבת סיעה עשה אירוע חמור ביותר, גם הקליט וגם העביר חצאי דברים והוציא את הדברים מהקשרם. זה לא סוד, ואני לא צריכה לספר מה אני עשיתי ומה אני פועלת למען חיילי צה"ל, למען הפריפריה, למען הנכים. אוקיי, אומרת מירי רגב, האשם הוא מי שהקליט. ולכן אני רוצה להביא לך, למרבה האירוניה, לקט הקלטות של חברי סיעת הליכוד, המתלוננים על העובדה שישיבות הסיעה מוקלטות ומשודרות. בואי נשמע מה הם חושבים על זה, ואז אולי נאמר כמה מילים משלנו על למה הפכה סיעת הליכוד הסגורה לבעצם סיעה פתוחה לגמרי. אבל בואי נשמע את ההקלטות האלה שאנחנו מביאים מישיבת הסיעה של אתמול. הקלטות חשאיות שדרגה מפית לחברו או לחברה, זה פסול מבחינה מוסרית, זה פשוט הורס את האמון ההדדי. זה המקום הקני שאפשר לדבר בו, אי אפשר לדבר בו. אני לא אומרת בו נוסיעה, כי אני יודעת מה יצא מזה. ורציתי לכתוב משהו בישיבת הסיעה ביום רביעי, כבר עסקתי. אז אמרתי לירים, אני אמרתי לא, לא, אל תביא את השאר, כי אנחנו יודעים שזה יתה, אז חבל. אני אומר לכם, הסיפור של ההקלטות, נער הייתי וגם זקנתי, אני מכיר את היתר, אל תלכו מהנייחים שאתם רואים. אנחנו, חברי כנסת, מספיק לתוחכמים, זהו לה השיטה. אני אומר לכם, אני משוכנע שבעולם הזה יודעים לומר לירים, כיושב ראש הסיעה, קבוצה ששם כנראה נמצאת הבעיה. צודקת קטי שטרית, אבל מה? זה גורם נזק לכל הסיעה, אחד מקליט, וזו השאלה למי יש אינטרס. אחד מקליט? את חושבת שאחד מקליט? לדעתי כ10 מקליטים מבין חברי סיעת הליכוד, לדעתי שליש מהסיעה. אבי דיכטר אומר שיש קבוצה מסוימת, והוא היה ראש השב"כ, אל תזלזלי. נכון, ולכן הוא כנראה חושב שיש אמצעי האזנה מתוחכמים יותר מטלפונים סלולריים, אני לא יודעת כמה הוא צודק, אבל בסדר, נשאיר זאת כך. תראי. ברור שזו תופעה שמאוד מטרידה את חברי הליכוד, עד כדי כך שהם מקדישים לזה זמן ארוך מישיבות הסיעה, בשביל לומר שזה מאוד מאוד רע שהם מוקלטים. וברור גם שזו אולי הסיעה היחידה שבה זה קורה באופן שיטתי. זאת אומרת, אני אחלוק איתך מעבודתם של הכתבים, שלנו. כל יום שני אני מקבלת הקלטות מסיעת הליכוד, לא רק אני, גם עמיתי, וזה בעצם הופך את ישיבת הסיעה הזאת לישיבת סיעה פתוחה
כזאת שבה כל מה שנאמר, ואומרת שם מירי רגב, המקום היחיד שאפשר לדבר בו, אי אפשר לדבר בו, וזה נכון. זאת אומרת, בסופו של דבר, זה אומר שלליכוד אין מקום שאפשר לדבר בו באופן פתוח וגלוי, כמו לכל סיעה אחרת בכנסת, ואז יש את הביקורת שאומרת למה נתניהו מנחית הוראות, וזו אולי התשובה, כי אין דרך אלא להנחית הוראות לסיעה של 30 איש, מכיוון שהיא מוקלטת. יערה, מערכה שלך, למה זה קורה דווקא בליכוד? אז זאת השאלה המעניינת באמת. לא שאני נגד מוסד ההקלטות, אנא, המשיכו להקליט ולשלום. אבל זה קורה בליכוד, כנראה, מכיוון שיש שם אנשים עם אינטרסים מאוד מנוגדים, ובעוד שנתניהו או יריב לוין מתייחסים אל הליכוד כאל קבוצה שמשחקת משחק קבוצתי, האמת היא כבר תקופה ארוכה, שזה לא בדיוק המצב, אלא שיש שם המון שחקנים שמשחקים את המשחקים שלהם, ויש להם את האינטרסים שלהם. אבל השאלה אם זה שחקנים שיש להם משהו נגד נתניהו, והדרך היחידה שלהם למתוח ביקורת על נתניהו היא בדרך הדלפת ההקלטות, או שזה איזשהו משחק פנימי בקבוצות בתוך הליכוד, אולי בקרב ירושיו העתידיים של נתניהו. אני חושבת שזה גם וגם, אבל אפילו לא רק בקרב ירושיו של נתניהו. יכולים להיות חברי כנסת בתוך הליכוד שמדליפים הקלטות אחד נגד השני, בלי קשר לנתניהו, לא נתניהו, אפילו בסוגיות הרבה יותר קטנות, יריבויות קטנות שבין חברי כנסת, או רצון של חברי כנסת להעביר הקלטות בשביל לשמור על יחסים טובים עם הכתבים, ובסופו של דבר ברור שזה מייצר מצב שבו אין ישיבות סיעה לליכוד. ואני יודעת שההתמודדות גם של נתניהו וגם של יריב לוין עם התופעה הזאת, הם מנסים להתמודד איתה כבר תקופה ארוכה, הייתה תקופה שהם אספו את הטלפונים הניידים בפתח ישיבת הסיעה, זה לא עזר, ולכן הם פשוט הפסיקו עם זה, היו, אולי לכן אבי דיכטר אומר, זה בכלל לא הטלפונים הניידים, יש אמצעי הקלטה אחרים. לא יודעת, על כל פנים זה לא עזר, היו הקלטות גם כשלא היו טלפונים, וברור שיש כאן תופעה שאולי צריך לשים עליה את האצבע, ועל ההשלכות שלה, או על הסיבות שמנביעות אותה בתוך הליכוד. האמת שזה מרתק. גם ההקלטות וגם למה מקליטים. כן. יערה, תודה רבה לך. גם על ההקלטות שבת היום. תודה רבה, תמשיכי ככה. שלום לתת אלוף המילואים אודי דקל. שלום, ערב טוב. חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, ומי שעמד בראש צוות המסע ומתן עם הפלסטינים בזמן שאהוד אולמרט היה ראש ממשלה. יום ראשון, יום ירושלים, מצד הדגלים יעבור בשער שכם. לפני שנה בדיוק בעת הזו קיבלנו את שומר החומות. אתה חושש ממה שיקרה ביום ירושלים השנה בכלל, ובמיוחד במצד הדגלים? חושש זה מילה קצת יותר מדי דרמטית, אבל אני חושב שאנחנו עכשיו לאורך תקופה נראה אירועים בירושלים, כי ירושלים הפכה להיות הלב של הקונפליקט, כאילו של העימות בינינו לבין הפלסטינים, וכל אירוע חריג וכל פעילות חריגה, בעיקר שבאה לידי ביטוי בירושלים, יש בה פוטנציאל רב של נפיצות, וזה יימשך, כמו שראינו את זה בתקופת הרמדאן, אנחנו נראה את זה גם בהמשך, ביום ירושלים ובאירועים אחרים שנרצה לעשות בירושלים. זאת טעות הייתה מצד השר לביטחון פנים, עומר בר-לב, לאפשר למצד לעבור בשער שכם? אני יודע, יש לנו איזה מאבק פנימי אצלנו. מצד אחד, אנחנו הריבון, ואנחנו נחליט איפה נלך וכמה נלך ומה נעשה. ומצד שני, אנחנו כן מנסים להתחשב באילוצים שמייצר לנו הצד השני. יש איזשהו מאבק עכשיו על הריבונות, דרך אגב, בעיקר בהר הבית, כי כמובן הפלסטינים והמוסלמים וערביי מזרח ירושלים לא מכירים בריבונות שלנו בהר הבית, וזה מתפשט, דרך אגב, כמו שאמרו ראשי חמאס, זה התפשט המאבק הזה על הריבונות מהר הבית לכל ירושלים ואחר כך לכל שטחי. אז אני שואל אותך ספציפית בתנאים האלה על שער שכם, טעות או לא טעות של עומר בר-לב? שאיש לא יכול לחשוד בכוונות הימניות שלו או באינטרסים של התרסה מצידו? אני לא בנתונים היומיומיים של מה רמת החיכוך שתהיה ואיזה תגובות תהיינה. אבל אני חושב שאפשר להיות, במקום להיות צודקים, אפשר גם להיות חכמים. ולעשות מצעד שהולך ברחוב יפו ונכנס לעיר העתיקה דרך שער יפו וממשיך לכותל, נראה לי מספיק מכובד.
לא צריך דווקא ללכת ולהתחכך במקומות שיש בהם רמת חיכוך גבוהה ונפיצות גבוהה, בשביל מה להראות? מה, יש לנו ספק שאנחנו הריבון בירושלים? כן, אז בדיוק בנקודה הזאת אני רוצה לעצור אותך בשאלת הריבונות בירושלים. אנחנו מציינים את יום ירושלים, נזכיר זה יום איחוד ירושלים, אנחנו מציינים השנה 55 שנים למלחמת ששת הימים, לכיבוש יהודה ושומרון וכולי, ואני יודעת שאתה מאוד עסוק עכשיו בשאלה, האם ניתן למנוע עדיין את המדינה האחת? ואני רוצה לשאול אותך, בוא נתחיל מירושלים. כן. ירושלים שישראל גורסת, לא נחלק אותה לעולם, גם הצד השמאלי של, של הפוליטיקה הישראלית אומר ברובו, לא נחלק אותה לעולם. כשישראל מדברת כך, אפשר עדיין להגיע לאיזשהו פתרון של הפרדה? את כבר אמרת מה הפתרון, אני לא בטוח שזה, אני דרך אגב משתמש במונח היפרדות ולא הפרדה, כי הפרדה יש לקונוטציה תודעת של אפרטהייד ודברים מהסוג הזה. איך תעשה? אז בוא, אני אשאל אותך תכלס, ולצערי יש לנו מספר מצומצם של דקות. כן. איך תעשה היפרדות בתנאים האלה, כשיהודה ושומרון מיושבת בהתנחלויות, שיש מאבק על זכות השיבה, מאבק על ירושלים, איך עושים היפרדות? אז אמר דבר נכון, הדבר המסוכן ביותר שקורה לנו, שאנחנו לא חשים, אבל אנחנו לאט לאט זולגים למציאות של מדינה אחת. שנרצה יום אחד להיפרד מהפלסטינים, ולא משנה לאיזה כיוון, לא נוכל לעשות את זה. דרך אגב, לפי סקרים שאנחנו עושים במכון, 60% מהציבור בישראל, כולל 55% מהימין, בעד היפרדות כעת. ולכן, צריך לעשות משהו. השיטה הזאת שאנחנו גיבשנו, שאין פתרון לבעיה, שאין שום דרך לפעול מולה, דרך אגב, כמו גם בעזה, אין פתרון לבעיית עזה, אין פתרון לבעיה הפלסטינית, אין פתרון לנושא ירושלים, מה זה עושה? עושה את הבעיה הרבה יותר חמורה. שאין פתרון לבעיה, היא הופכת להיות להרבה יותר חמורה, ואנחנו לא מופתעים ממה שקורה לנו בימים האחרונים. לכן אנחנו שמנו מתווה, הצעה, שמה מדינת ישראל יכולה לעשות, זה לא פתרון, לא פתרון, אבל דרך שמובילה אותנו לכך שנוכל... מה? בוא נדבר באופן מעשי בכמה שורות. אז יש ארבעה רגליים לרעיון הזה. הדבר הראשון, לדבר עם הפלסטינים. אני לא מבין מה הרעיון שאנחנו לא רוצים לדבר איתם. עם אבו מאזן. כן, שיושבים ומדברים ומדברים, מוציאים הסכמות. אז לא להתחיל בירושלים, להתחיל במים, להתחיל באנרגיה, להתחיל בשיתוף פעולה כלכלי. יש הרבה נושאים שאפשר לדבר עליהם ולהסכים עליהם. עושה, את רוב הדברים שאתה מדבר עליהם עכשיו עושים. זה לא מקדם לשום מקום בינתיים. אז יש שיתוף פעולה כלכלי, יש תיאום ביטחוני, אבל אנחנו לא מתחילים להתקדם מעבר למקומות שאתה מדבר עליהם. זה לא זה, ליאת. אנחנו לא עושים באמת, לא מדברים באמת על פתרונות ארוכי טווח, אנחנו מדברים רק על נושאים מיידיים, וזה בעיקר בהיבט הביטחוני. אוקיי. כפי שאם אני לא טועה, ראש הממשלה מסרב להיפגש עם אבו מאזן. הרגל השנייה זה רגל של להתחיל לייצר תשתית להיפרדות. אין לי זמן לפרט בעניין הזה, אבל סימנו 25% מהשטח. אני יודע היום שיש כאלה בישראל שנלחמים על אזור C, אבל סימנו 25% משטחי הגדה המערבית, או יהודה ושומרון אפשר לקרוא לזה, שאפשר לתת לפלסטינים בשטחים האלה הרבה יותר חופש פעולה. גם להכיר בהתיישבות פלסטינית שזלגה לשטח, כדי שהם יהיו תחת הרשות הפלסטינית ולא תחתנו, זה בערך 300 אלף איש, וגם לבנות תשתיות ותשתיות תנועה ורציפות ודברים מהסוג אוקיי, הזה. הרגל השלישית זה רגל הביטחון. אנחנו לא מוותרים על נושא הביטחון, אבל לשפר את השיתוף הפעולה, ככל שמנגנוני הביטחון הפלסטינים יעשו יותר, אנחנו נעשה פחות. אם לא יעשו, ניכנס לג'ני, ניכנס לשכם, ניכנס לכל מקום, כפי שאנחנו עושים. והרגל הרביעית היא הכי משמעותית, שעכשיו אנחנו בעת הזדמנות, זה להכניס את החברים החדשים שלנו באזור לתוך הנושא הזה. כלומר, לצרף את מדינות ערב, שנמצאות היום ביחסים, מתפתחים איתנו מדינת ישראל, ולתת להם תפקיד בעניין הזה. א', לשכנע את הפלסטינים ולתמוך בפלסטינים שאף אחד לא עוזב אותם, ולהשקיע בכל הנושא של בניית התשתיות והיכולות הפלסטיניות לנהל את עצמם. ארבעת הרגליים האלה צריכות לעבוד ביחד. זה לא שעושים רק רגל אחת ולא עושים את השנייה. וזה הכיוון שייתן לנו אחר כך אפשרות לבחור באיזה נתיב שנבחר. אני יודע, יש היום מגוון רחב של אופציות שמדברים עליהן, אבל אין תשתית בכלל להגיע לאופציות האלה. עכשיו, אני רוצה לשאול אותך עכשיו, אוקיי, קודם כל ברור שצריך להתחיל מהצעדים האלה שאתה מדבר עליהם. עכשיו, השאלה אם יש התכנות פוליטית בממשלה הזו, אבל נשים את זה עכשיו לרגע בצד. אחר כך אתה תגיע לסוגיות הליבה. ואני מתמקדת דווקא בירושלים, מכיוון שאנחנו בפתחו של יום ירושלים. אפשר לדעתך להגיע לאיזשהו הסדר בלי לחלק את ירושלים? להסדר, בוא נאמר כך, מה זה הסדר?
יש כל מיני סוגים של הסדר. הסדר קבע או סופי, קשה מאוד יהיה להגיע אליו בלי לחלק את ירושלים. תודעת, יש שאלות בשביל מה אנחנו צריכים להחזיק חלק גדול מהשכונות הערביות של מזרח ירושלים. אבל אני לא רוצה להיכנס לעניין הזה, כי זה המחסום מפני עשייה. אפשר לעשות הרבה דברים שהם טרם הגעה לנושאים הגדולים, שישפרו מאוד את המצב שלנו, שיקטינו בצורה דרמטית את החיכוך, ושיתנו תקווה, דרך אגב, לשני הצדדים, שיש פתרונות אפשריים שאפשר יהיה להגיע אליהם בעתיד. וואנס אנחנו שמים את הבעיה החמורה ביותר, ירושלים היא הבעיה המסובכת ביותר. ירושלים זה בעצם, זה המדגם של כל הסכסוך. אז את ירושלים אי אפשר לפתור כרגע בהפכה אחת, אבל אפשר להתחיל לבנות תנאים שיאפשרו לנו בעתיד להתמודד עם העניין הזה. אנחנו כבר לא חושבים על הדור שלי, כן? דור הזקנים. בואו נחשוב על הדור של הילדים והנכדים שלנו. זקנים וחכמים מאוד, הייתי אומרת. תת אלוף מילואים אודי דקל, אני מאוד מודה לך. תודה רבה. בפעם הבאה נדבר על שאלת הפתרון בעזה. כן. תודה רבה. תודה לכם. זו הייתה רק ההתחלה, כמו שאתה אומר. 100%. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה, ואחרי היום הולדת 80 למחלקה הדתית בפלמח. כן, גם בפלמח היו דתיים, מיד חוזר. הגיעו מלא כוחות. עושים, מה קורה? מה ראית? הגעתי לטעם למטרות חיסול של פרשה שיכולה להכניס לכלא את צמרת המדינה. יש אישור לנטרל את היורה. הם יורים! הם מקמים פה צלפים על הבתים מסביב. אמבולנס! זה להרוג או להרג, זה אף אחד לא יוצא מפה חי. חידת משולם, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בשעה 4:30 לפנות בוקר חודר כלי טיס איראני לישראל. האיום הכטב"מי האיראני איום משמעותי על מדינת ישראל. הכטב"ם מתפוצץ, אני יודע שזה הירוט ראשון מסוגו בעולם של F-35. זמן אמת, מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות לבנה שטראוס עם צ'ילי חריף. לבנה שמוסיפה עניין. ביטחון חשוב לי, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. פעם ביום אלטמן, פעם ביום. פשוט לדאוג לעצמך, מולטי ויטמין לנשים של אלטמן. אני מבין בבשר. קמפטאון, מבינים בגריל. אוהב איכות? אוהב ציון. אנדריה בוצ'לי בישראל. אצטדיון בלומפילד, תל אביב. להכנת רוטב שמנת עם שוקולד צריך רק לפתוח את הפקק. טעם יוטבטה. הוא קיבל את החיסון בחיטה בית? או לא קיבל? הורים, זה כל כך פשוט. מוודאים שילדיכם מחוסנים ולא נותנים לפוליו לחזור. רק שתי טיפות ולא נותנים לפוליו לחזור. הפלמ"ח, הצבא היהודי שלפני צה"ל, מנה בעיקר חברים וחברות המזוהים עם החילוניות, אבל לא רק חילונים היו בארגון. לפני 80 שנה הוקמה המחלקה הדתית בפלמ"ח, ופועלה כמעט לא ידוע בציבור. ביום שלישי תקיים המועצה לשימור אתרי מורשת כנס הצדעה והוקרה ללוחמים הדתיים של הפלמ"ח, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לנעמה עציון, ארכיונאית, וביתו של אברהם זלקין, חבר המחלקה הדתית בפלמ"ח. שלום נעמה. שלום ליאת. קודם כל, אני כבר ככה נכנסת איתך לאובי הקורה בזמן הקצר שיש לנו. הם בעצם היו בין הראשונים שאמרו, אנחנו רוצים לשלב בין לחימה לבין שמירת מצוות? זה בדיוק מה שקרה. אבל למה הפלמ"ח לא רצה את זה? הפלמ"ח חשש מהעניין הזה. הרבה מאוד מהאימונים, מהכנסים, מהקורסים של הפלמ"ח נערכו בשבתות, נערכו בקיבוצים לא דתיים. זה היה באמת להיכנס לאיזשהו אתגר שהפריע לפלמ"ח. יצחק שדה לא רצה אותם. יצחק שדה לא רצה אותם. בסופו של דבר, יגאל אלון התלבט. בסופו של דבר, דווקא משה סנה
הכריע בעד. גם לא היו מספיק קיבוצים דתיים. בוא נזכיר שחלק גדול מאוד של הפעילות של הפלמ"ח היה בקיבוצים. נכון. של הקיבוץ נכון. המאוחד, השומר הצעיר, ולא היו מספיק קיבוצים דתיים, נכון? נכון, כי הסידור היה עם מחלקות הפלמ"ח השונות, ששבועיים הם גרים בקיבוצים, עובדים בקיבוצים, בעצם מפרנסים את עצמם, מצדיקים את הקיום שלהם. שבועיים אחרים מתאמנים, אני מזכירה שבתקופה הזאת עוד אין לחימה נגד הבריטים. אז למה חיילים דתיים לא יכולים לעשות את המשימות האלה? הם יכולים, אבל שוב, בתוך המסגרת של לחיות בקיבוץ חילוני. עם מטבח לא קשר. עם מטבח לא קשר, כשחלק גדול מהפעילות נערכת בשבת, זה לא התאים, אבל אני חושבת שלחבורה הזאת, שאבא שלי היה ממקימיה, היה עוד אתגר, לא רק לשמור שבת, לא רק לשמור כשרות, הם באמת רצו לכונן חברה שבונה משהו חדש, בונה משהו של באמת השתלבות אמיתית עם כל המשימות של הגנת הארץ, שמירת הארץ, עבודה, אבל אורח חיים שיש בו גם התפתחות ולימוד והרצאות ושמירת מצוות. אנחנו ראינו תמונות מדהימות שאת שלחנו, תכף נוכל לראות אותם, של לוחמי פלמ"ח, מניחים תפילין. הנה, זאת תמונה מדהימה. זאת תמונה שממש התגלגלה לפתחי בחודש האחרון. היא שכבה לה 75 שנה באיזשהו עליית גג, ועם עוד כמאה תמונות. ועם עוד כמאה תמונות ש... אני מקצרת אותך קצת כדי שלצערי, עוד פעם, אני רוצה רגע להזכיר בקצרה שני אירועים מההיסטוריה שצריך לייחס אותם וצריך לתת להם את הקרדיט, שלא מספיק ניתן להם במשך השנים. אחד זה שהם הקימו את ביריה בעצם, נכון? אז זאת המחלקה שהקימה את ביריה בגליל. נכון, נכון, אבל חשוב לומר שזה היה איזשהו פתרון. אחרי שהם היו שנתיים במשק הפועלות עיינות, שהיה גם פתרון לזה שלא נמצא קיבוץ שיכול היה להכיל אותם, הם היו צריכים לעזוב את עיינות מסיבות שונות, לא נמצא קיבוץ דתי שיכול היה לקלוט אותם, הם חיכו, הם היו מתוסכלים, הם הרגישו בנים חורגים, זה מצאתי באחד הכתבים, ואז הרעיון של יצחק שדה היה להעלות אותם לבנות את ביריה בעצם, כאחד מארבעה מצפים שהפלמ"ח הקים בגליל באזורים של כפרים ערביים, ומראש הוא אמר להם שזה לא יהיה מקום שלהם, שזה מקום שמיועד להתיישבות של החיילים היהודים. אבל גם בעניין של ביריה, ושוב אנחנו מקצרות, הם הרגישו במידה רבה שגם הקרדיט על הקמת ביריה נלקח מהם, מכיוון שהיה קרב על ביריה, ובאיזשהו שלב הבריטים הכריזו על ביריה כאזור שאסור להתיישבות יהודית, ואז כמחאה עלו מאות צעירים וישבו את ביריה, הם לא היו לוחמי הפלמ"ח הדתי, אבל זה בעצם מה שזכור מביריה, נכון? לא ההתיישבות הראשונה של אנשי הפלמ"ח הדתי. איכשהו המיתוס של ביריה נשאר בתוך הסיפור הזה של מבצע גידם, שבאמת כלל הרבה מאוד חברי תנועות נוער וחברי קיבוצים ויהודים טובים מצפת, גם אנשים מבוגרים. זה היה איזושהי התגייסות המונית, אבל כשהקרדיטים יצאו החוצה, אחר כך חוברות ופומפלטים ותשבחות, אז מי שישב באותו זמן בכלא, 24 החבר'ה שהקימו את ביריה, ונתפסו, בכלל לא נזכרו. על ידי הבריטים. נתפסו על ידי הבריטים. והיה משפט מתוקשר, הם אפילו חששו מעונש מוות. נכון. עכשיו אני רוצה לעבור ברשותך לעוד אחד מהלוחמים, דוד של אמא שלך, לוחם דתי בפלמ"ח שנפל בשיירת הלמד ה'. נכון. דוד באמת היה דמות ייחודית. דוד שם משפחה? דוד צבבנר, והכינוי שלו היה צדיק. גם כי הוא היה צדיק, וגם כי הוא היה חותם. אנחנו רואים אותו עכשיו. וגם כי הוא היה חותם הרבה פעמים צדיק. הוא היה חזן, הוא היה איש רוח. הוריו לא נתנו לו בקלות להתגייס לפלמ"ח, ולמרות שהוא היה טיפה יותר מבוגר, הוא באמת הגיע רק בתשן ג' רק ב-43. מתי הוא מצטרף ללמדי? למה שלחו אותו ללמדי? לא. כשהם סיימו את השנתיים של השירות שלהם, כולם יצאו למה שנקרא רזרבה של הפלמ"ח. וב-48 הם כולם התגייסו. אבל למה הוא צולט לשיירת הלמדי? הוא הצטרף כחובש, נכון? אני חושבת שבתור חובש, והסיפור אומר שחבר אחר מהמחלקה, יוסף מאיר, שהיה גם הוא חובש, שניהם קיבלו קורס, עברו קורס חובשים בזמן השהייה בעיינות, יוסף היה אמור לצאת עם המחלקה, יוסף כבר היה נשוי, דוד אמר לו, אתה נשוי, אני לא נשוי, והתנדב לצאת, ונהרג עם הלמד ה, כן. והקבוצה הזו, הכנס הזה שנערך בשבוע הבא ביום שלישי, יש במשך השנים תחושה שלא מספיק הכירו את פועלם, לא מספיק העריכו את פועלם, זה משהו שגם ליווה אתכם בבית?
בבית כל השנים הייתה גאווה גדולה. של אבא. אבא זכר את המשמעות של השנים האלה, לא את הקשיים. הם היו חבר'ה צעירים, אבא היה בין 22 עד 24. בעצם היו מראשי הציונות הדתית שהתגייסו לצה"ל במונחים של היום. זה מה שהוא זכר. שנלחמו על להתגייס לצבא. נכון, כשמצאתי את הכתבים של דוד צוובנר, שהוא כתב אותם. כשהחבר'ה יושבים בכלא והוא רוצה שם לספר את הסיפור כולו, שם עולה יותר התסכולים והמרמור. ואת השאר נשמע בכנס שהתקיים בכפר הנוער עיינות, במקום, בקיבוץ, במקום הראשון שערך אותם. אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה רבה. סיפור מרתק וחשוב, תודה רבה. תודה ליה. זהו, אנחנו סיימנו. מחר יהיה כאן קלמן ליבסקינד. עכשיו העולם היום עם מיכל רשף. שלום מיכל. שלום ליה, תודה רבה. העולם